שלום לכם, אנחנו פה עם גיא ברנר, מנהל שיווק ומחירות באינטל ישראל, שספר לנו קצת על מעבדת ה-IoT שהושקע היום. אז ספר לנו גיא, מה כל כך מיוחד במעבדה הזאת? המעבדה הזאת, קודם כל צריך להבין שהמעבדה הזאת היא לא עומדת לבד. היא מעבדה ששייכת לרשת של מעבדות שיש לנו בעולם, ובאופן ספציפי בימיה. ובעצם המעבדה הזאת, היא הולכת להתעסק בארבע תחומים, באופן ספציפי. וזה עיר חכמה, בית חכם, חקלאות חכמה ותחבורה חכמה. אלה המקומות או הסגמנטים שאנחנו מאמינים שבישראל יש יתרון על פני מקומות אחרים בעולם, וגם אנחנו כבר עובדים עם חברות כאן בישראל בתחומים ספציפיים האלה. אנחנו מאוד נרגשים לפתוח את המעבדה שלנו, ואנחנו מאמינים שבעזרת המעבדה נוכל לעבוד עם שותפים קיימים, שותפים בפוטנציה, קהילת המפתחים כאן, כדי לפתח פתרונות וטכנולוגיות בתחום של IoT. מה מיוחד בישראל? למה דווקא פה? אז אנחנו רואים שבישראל קורית מה שבעצם קרה בכל התחומים. אנחנו מרכז העולם של חדשנות, של innovation, אנחנו הסטארט-אפ ניישן, ואנחנו רואים שאותו דבר קורה גם בתחום של IoT. יש היום בישראל כבר מאות של חברות. יש חברות גדולות, קטנות, בינוניות, יש חברות הזנק, יש קהילת מפתחים מאוד מאוד גדולה ומשפיעה, שכולם כבר מתעסקים בתחום של IoT. ובעצם היה לנו ברור כאינטל שאם אנחנו נפתח מעבדה, נפתח אותה גם בישראל. לא מספיק שנפתח באירופה, חייבים לפתוח בישראל כדי לעבוד עם השותפים האלה, עם השותפים בפוטנציה, שותפים קיימים. ולכן השאלה של לפתוח בישראל עבורנו היה בעצם שאלה רטורית. אוקיי, ואני יזם, יש לי חברה קטנה, בינונית, אני רוצה ליצור איתכם קשר, איך אני עושה את זה? אז מאוד מאוד פשוט, קודם כל דרך ארגון שיווק ומחירות שלנו באינטל ישראל. אפשר להגיע לנו במלא דרכים, דרך פייסבוק, דרך אימייל, דרך אתר אינטרנט שלנו. יש גם את מנהלת המעבדה שלנו, אולגה אוקרן, שיושבת במעבדה, ובעצם רק צריך להגיע אלינו, וברגע שתגיעו אלינו, אנחנו נבחן ביחד את האופציות לשיתוף פעולה, ואיך ביחד להפוך את המקום למקום חכם יותר. אוקיי, גיא ברנר, מנהל שיווק ומחירות של אינטל בישראל. תודה רבה. תודה.